טוב, אז ערב טוב לכולם, אה סלחייה. אנחנו יודעים שלסיכור ולאופי הסיכור של כל אירוע שמתרחש, בין אם הוא פוליטי, חברתי, אישי, יש השפעה על איך, איך הסיפור נתפס בעיני המתבונן, בעיני הצרכן שמקבל את הסיפור הזה, בוודאי כשהסיפור קשור למה שקורה בשטחים, זה אזור של קונפליקט ומלכתחילה הוא מלא ב... דעות מאוד מורכבות, קצת דעות מוקדמות ראשונות, לא, לא תמיד מדויקות. ומידע, או במיוחד היעדר מידע, ומידע מוטה, שבדרך כלל כשאנחנו אומרים מידע מוטה זה מידע שאמור לשרת את הקבוצה ההגמונית, הקבוצה השלטת, בדרך כלל משפיע על האופי שבו נתפס, נתפס הסכסוך הזה, הסכסוך הישראלי-פלסטיני. ויש מי שגם אומר שבגלל האופן שבו הקבוצה ההגמונית מעבירה את המידע על, ה על הסכסוך הזה, הוא נתפס באופן מסוים, וכשהוא נתפס באופן מסוים, הוא משפיע על העמדות שהאנשים מגבשים על אותו סכסוך, ויש מצב גם שהוא מעכב את מציאת פתרון שיכול להביא אולי לסיומו של הסכסוך. אז הערב יהיו איתי כאן לידי שני כתבים מאוד מאוד בכירים. אני אתחיל באישה שביניהם, שירין יונס, עיתונאית מאוד בכירה שעבדה בכלי תקשורת מרכזיים, בין אם זה בבי-בי-סי, בסקיי ניוז ובאבו דאבי. היום היא באה, אולי תחנת הרדיו המובילה בחברה הערבית, כתבת מאוד בכירה. שירין ילידת ערה תושבת ירושלים וחברה מאוד טובה שלי בבקשה שירין. <עקל> וברק רביד שהתחלנו אולי קצת כמתחרים במתישהו בשנות האלפיים אני בוויינט ובמעריב <עקל> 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 כשהיינו יותר צעירים ברק כמובן עבר בהארץ 13 והיום הוא הכתב המדיני הבכיר של וואלה אז אני שמח שאתם פה תודה רבה שבאתם. ואני אתחיל איתך שירין, למעשה אני אתן את אותה שאלה לשניכם. בואו נתחיל מזה, אתם בתוך העשייה, אתם בתוך הסיקור של מה שקורה בשטחים ובזירה המדינית. מנקודת המבט שבו אתם רואים את הדברים וכשאתם רואים איך אותו אירוע שאת מסקרת ואתה מסקר איך הוא נתפס בתקשור... בתקשורת המסרים את התקשורת שאמורה לשרת את הקבוצה ההגמונית ערב טוב לכולם אני מאוד נרגשת להיות איתכם הערב תוך כדי קורונה כי אנחנו עדיין בסבב הזה הארוך מאוד של הקורונה אם אני הבנתי נכון עלי אתה שואל לגבי הסיקור התקשור, התקשורתי של הסכסוך בתקשורת הישראלית הממוסדת איך אני מסתכלת על זה ברשותך אני רוצה להרחיב לא להכליל אבל להרחיב אם אני אדבר על התקשורת הישראלית אז אני לא אדבר רק על הממוסדת כי בעניין של הסיקור של הסכסוך הישראלי פלסטיני אני רואה גם אני מכלילה או לא מכלילה בעצם מרחיבה ואני כוללת את הרוב הגדול של התקשורת גם סליחה גם המסחרית הישראלית מבחינת איך שהיא מסקרת את הסכסוך זה אותה דרך למעט כמה עיתונאים וכמה עיתונים אולי או אתרי תקשורת שהם לוקחים צד אחר או אובייקטיבי התקשורת הישראלית באופן כללי היא תקשורת מאוד ביקורתית, מאוד אובייקטיבית, אבל כל זה גם מאוד משפיעה על החברה הישראלית כולה וגם על מקבלי ההחלטות. אבל זה רק בהקשר של הפנים ישראלי וזה לא בהקשר של הסכסוך הפלסטיני ישראלי. כשזה נוגע לסכסוך הפלסטיני ישראלי או הישראלי פלסטיני, מה שתרצו, התקשורת היא, לדעתי, רוב, רובה של, רוב רובם של כלי התקשורת הם מגויסים לטובת השימור והשמירה על התדמית הדמוקרטית הליברלית של מדינת ישראל. וזה לדעתי זה עבודה מאוד מאוד ארוכה. בת הרבה שנים ש, של הממשלה, של הצבא גם, של משרד החוץ, של כל מיני גורמים בתוך ישראל. כשאני התחלתי את העבודה שלי ב-2001 אז אני הרגשתי שגם בתקשורת הישראלית, גם בתקשורת הבינלאומית, מתחילים להיות מושפעים מהעמדות הרשמיות של המדינה ושל הממשלה בקשר לסכסוך. הממשלה כל כך השקיעה בהרבה משאבים כדי uh, שהתדמית uh, של מדינת ישראל והתדמית של כל מה שקורה תוך כדי הסכסוך המתמשך הזה uh, uh, תהיה לטובתה של מדינת ישראל. ולמה אני מתכוונת? כשיש לנו uh, דובר בערבית בצבא, זה התחיל לפני אביחי אדרעי, אני חושבת שהוא uh, מפורסם, בתקופתו של <אף> איתן ערוסי, לפני ההתנתקות אפילו, זאת השקעה אחת. דוברי ראש הממשלה, דובר ראש הממשלה בערבית שעבר ממשרד החוץ בערבית אז היה להם דובר והעבירו אותו למשרד ראש הממשלה. גם לתקשורת הבינלאומית, באנגלית הם פנו דרך דוברים. הרבה עיתונאים דוברי אנגלית שפונים, שמנצלים אותם, אני לא מוצאת מילה אחרת כדי להעביר את הנרטיב הישראלי של הקונסנזוס או של הממשלה כדי, uh, uh, בהקשר של הסכסוך. אז uh, לצערי, איך שאני מסתכלת, מבחינת הכמות גם של ההופעה הפלסטינית בהקשר של הסכסוך, במהדורות החדשות, בכתבות, ואני לא רוצה להכליל, אבל אני מדברת על הרוב, מבחינת הכמות היא כמות מאוד מצומצמת וקטנה. מבחינת האיכות, וגם זה לצערי, uh, התקשורת הישראלית כמו הרבה, לצערי גם באופן כללי כל כלי התקשורת מחפשים תמונות של דם ומתי שזה קשור לביטחון זה אטרקטיבי יותר אבל במיוחד בתקשורת הישראלית אם, אם לא מדובר בפיגוע, באירוע ביטחוני, במשהו אז זה פחות מסוכר ואם זה מסוכר אפילו רק מנקודת מבט אחת, נקודת מבט של, ה של מדינת ישראל, של ממשלת ישראל מבחינה אחרת, לדעתי, דיברנו על הכמות, על האיכות, לדעתי זה בגידה בערכים של התקשורת. כשאתם הולכים לאוניברסיטה ללמוד תקשורת או כשמישהו רוצה בכלל, כי אני לא למדתי תקשורת, אני למדתי מדעי המדינה, אבל אני פניתי בסוף, עבדתי בתקשורת. כשאתה לוקח על, על עצמך את האחריות הזו להיות עיתונאי, אתה חייב להיות אובייקטיבי כמה ש... אתה יכול במקסימום אפילו, אפילו שאתה <סיד> אז אובייקטיבי וזה לא מה שאני רואה לצערי מבחינה אחרת זה יוצר משהו שלא רק בגידה במקצוע עצמו או בערכים של המקצוע בגידה בציבור שאתה פונה אליו כי בעת שאתה מעביר לו דברים שהם לא ממש ממש מדויקים, בעת שאתה מעביר לו ידיעות שהן לא ממש לוקחות בחשבון, שאתה לא לוקח בחשבון את הצד השני, את העמדה האחרת של הצד השני, לא משמיע את הקולות של הפלסטינים, לא תוך כדי הכתבה בריאיון, לא אחרי הכתבה בריאיונות באולפן. אז אתה בעצם משלה את עצמך ומשלה את הציבור שלך ומה שקורה אחר כך ש... יכול להיות שאתה תמצא את עצמך או מול אה, משהו שמתפוצץ שמת... לך אה, בפנים בסוף או משהו גם שהוא יכול להיות אה, סיכון אסטרטגי אה, למדינה שאתה מסקר אה, בתוכה למדינת ישראל אז אה, למה אני מתכוונת או שאנחנו הולכים לכיוון של מדינה דו-לאומית בסוף אנחנו מוצאים את עצמנו שם בלי שידענו, בלי שידענו את הציבור שאנחנו בדרך לשם, בלי שהעברנו את כל מה שקורה אה, אה, בתוך הצד השני, או שבכלל כאילו אנחנו הולכים לכיוון של אלימות גם פתאום אנחנו בתוך אירועים ו... טוב אנחנו נגיע לאיך צריך לראות, יש לנו עוד שאלות, אז אל תעני בבת אחת על כל השאלות. רביד, אני אעביר אליך. תודה רבה, אני רק רציתי להגיד שהתמונה ששירין הציגה, היא הציגה את זה בצורה מאוד עדינה והמצב הוא הרבה יותר חמור. וזה אני מה שרצה להגיד לך שאני מה שאני מה שהרגשתי איך את מציגה את זה בצורה מאוד דיפ... ב... ב... בלשון מאוד דיפלומטית בין השאר כיוון שזה לא קשור מה ששירין הציגה לגבי אז ה... כשאתה עונה על התשובה תענה גם על איך אתה חושב שהסיכוי היה צריך להיראות לא, לא אז אני אגיד עוד פעם אני חושב שזה לא רק הד... מה ששירין תיארה זה כאילו רק איך מסקרים את הכיבוש כן אני חושב שזה בכלל רוב הסיקור בתקשורת הישראלית הוא, הוא, הוא גם זה הרי אותו סוג אותו, אותה בעיה היא גם ב, בתוך מדינת ישראל כן בסיקור של כל מי שהוא לא יהודי כן זה לא זה לא רק בגדה המערבית וב, ו, ו, ובעזה הבעיה היא הרבה יותר חמורה אני דווקא חייב להגיד שאני אם, אני כן אהיה קצת אופטימי ואני אגיד שלפחות בתוך החברה הסיקור של התקשורת הישראלית תקשורת המיינסטרים נקרא לזה אפילו התקשורת היהודית כן נקרא לזה ככה של החברה הערבית בחודשים האחרונים אני חושב שכן אני רואה איזשהו שינוי לטובה ואני מקווה שזה באמת מגמה ולא סתם במקרה אבל זה נראה שיחד עם ה... אגב חלק גם משינוי פוליטי יותר גדול במדינה התקשורת היא בסוף חלק מזה של יותר לגיטימציה למעורבות של הציבור הערבי בפוליטיקה ואני חושב שגם זה כן בא לידי ביטוי קצת בסיקור התקשורתי לדוגמה בהפגנות אום אל פחם לפני שבוע שבועיים אני חשבתי שהסיקור היה אני הופתעתי לטובה מהסיקור בתקשורת המיינסטרים היהודית לאירועים באום אל פחם <coughs> אבל אני חושב שהבעיה היא כשמדברים עלה, על סיקור הכיבוש Uh, הבעיה ואפילו רמה יותר רחבה מזה סיקור המרחב שבו אנחנו חיים, כן, המזרח התיכון בכלל, uh, לרוב uh, הסיקור של ערבים בתקשורת המיינסטרים הישראלית זה או um, או כשבאמת יש מלחמה, פיגועים, דברים כאלה שזה שוב זה דברים אמיתיים כן, זה לא שמישהו ממציא את זה uh, או כשזה כל מיני אייטמים על uh, חומוס על uh, uh, הרקדנית הבטן במצרים שהיה איתה משהו וכל מיני אייטמים שהם בגזרת מה שמשודר במהדורת החדשות אחרי תשע בערב שזה כבר החלקים הרכים יותר של המגזין ואני ראיתי את זה הרבה גם בדרך שבה סוקרו הסכמי אברהם שברוב התקשורת הישראלית הם סוקרו דרך כתבי התיירות שעשו כתבות על הטיסות לדובאי ודרך כתבי כתבים שנסו לעשות כתבות על הברזים מזהב בדובאי ועל הלמבורגיני ברחובות ולא על, ולא על תרבות ולא על מי האנשים שאשכרה גרים שם כן? וזה חלק מהרעות החולות בתקשורת הישראלית בכל מה שנוגע לכיבוש אני אומר לכם עוד פעם אני אספר לכם סיפור שלא קרה לפני המון זמן סיפור שקרה לי בחודש יולי האחרון שבעיני היה לא פחות ממדהים כי הוא מראה על מגמה וכשעוד סוגיית הסיפוח הייתה על הפרק אני לדעתי אחד היחידים בישראל שסיקר את הנושא הזה בתקשורת המיינסטרים בטלוויזיה בוודאות אני הכתב היחיד שסיקר את הנושא הזה באופן שיטתי ו ועקבי ואני זוכר שבא, זה לא היה ביולי זה היה ביום שגנץ ונתניהו חתמו על ההסכם הקואליציוני והם חתמו על ההסכם הקואליציוני זה היה באיזה תשע וחצי אז כבר נגמרה המהדורה והיו צריכים לעלות למהדורה מיוחדת כי זה בכל זאת אירוע חדשותי גדול והתקשרו אליי וזה היה עוד שהיינו בקורונה אז אה, אני הייתי משדר בגלל שלא היינו באים כולנו לאולפן כדי להימנע מהדבקות אני הייתי משדר מהמרפסת בבית בטח ראיתם את זה ואז התקשרו אליי אני ישבתי אכלתי ארוחת ערב כבר התקשרו אליי אמרו לי עכשיו תפתח את המצלמה תעלה לשידור טוב מהר מהר התארגנתי וזה אמרתי על מה אתם רוצים שאני אדבר אתה תדבר על הסעיף בנוגע לסיפוח בהסכם הקואליציוני טוב בסדר גמור עכשיו בטלוויזיה זה לא כת כתבה בעיתון ובמיוחד גם בשידור חי אתה הרבה פעמים כשאתה מדבר זה כמעט כמו איזה זרם תודעה אתה, לא, אתה לא תמיד יודע לסדר בדיוק את הדברים שאתה אומר כאילו שאתה כותב כתבה ואתה קורא אותה לפני שאתה שולח אותה לעורך ואתה פחות או יותר מסודר אתה הרבה פעמים מדבר במין שטף כזה כי גם העורך צועק לך באוז, באוזנייה ואתה, ויש לך כולה ארבעים שניות גם לדבר אז זה לא מי יודע מה ואתה צריך בארבעים שניות להסביר מה זה הקטע הזה של הסעיף של הסיפוח ואני זוכר שעליתי לשידור ואמרתי משהו בסגנון, לא יודע אם נצטט מילה במילה, אמרתי שלפי ההסכם החל מאה אחד ביולי נתניהו יוכל להביא להצבעה בממשלה או בקבינט סיפוח של חלקים בגדה המערבית הכבושה. ולא, וכאילו, ולא, אני אפילו בזמן אמת, אני לא חושב שאפילו שמתי לב למה שאמרתי, כאילו לא ייחסתי לזה חשיבות בכלל. זה כאילו לא... טוב, עברה עבר, עבר יום ובבוקר התקשר אליי מנכ"ל חברת החדשות ישראל טוויטו שהוא גם העורך הראשי ואמר לי מה, מה זה הפרובוקציה הזאת בשידור לא, אני אומר לו, אני ממש לא הבנתי מה הוא רוצה מחיי, זה היה איזה תשע בבוקר, אני אומר לו, לא, על מה אתה מדבר? איזה פרובוקציה בשידור, מה, מה, מה קרה? לא, מה שאתה אמרת, הגדה המערבית הכבושה וזה, אמרתי לו, תשמע, אני חייב להגיד לך שעד שאתה לא, אה, עכשיו התקשרת, אני אפילו לא שמתי לב ש... זה מה שאמרתי, דיברתי וזה. אמרתי לו, אבל מה הבעיה? לא, הגיעו תלונות, אמרתי לו, מי, איזה תלונה הגיעה? מישהו שלח מכתב תלונה לנציב תלונות הציבור של הרשות השנייה. עכשיו, נציב תלונות הציבור של הרשות השנייה, אני רק רוצה לספר לכם, זה אדם שכל תפקידו הוא להעביר מכתבי תלונה לכלי התקשורת, לקבל את תגובת כלי התקשורת ולהעביר אותה חזרה למתלונן, אין, אין, לו שום, אין, לו שום, אין לו שום משמעות חוץ מזה, זה, זה גוף חסר שיניים ש, שגם אין לו, באמת, זה... אמרתי לו, טוב, אז מישהו שלב מכתב תלונה, מה קרה, <עכשיו> לא, מה זה, <עכשיו> טוב, הוא אומר לי, טוב, תכתוב תגובה למתלונן. טוב כתבתי תגובה אמרתי בשידור הגדה המערבית הכבושה כיוון שזו האמת ונתתי אז, אז זה היה רק השורה הראשונה ואחרי זה כתבתי איזה לדעתי עשרה סעיפים שמסבירים מדוע איך נתניהו בנאומו באו"ם בשנת 2014 אמר כינה את האזור הגיאוגרפי הזה הגדה המערבית וגם בנאומו ככה וככה ובית המשפט העליון קבע ככה וככה ומדינת ישראל פועלת לפי אמנת ג'נבה הרביעית לא משנה איזה 500 מילה תגובה טוב יום אחרי זה אני שואל שלחתם את התגובה אמרו לי לא שלחנו בסוף תגובה אחרת אמרתי מה התגובה שלחתם אמרנו שלחנו תגובה שזה חופש הביטוי שאמרתי אבל מה זאת אומרת אני לא הבעתי דעה זה לא, זה, הוויכוח לא היה על האם זו דעתי או לא, אלא האם זה נכון או לא עובדתית. לא, זה מה שכתבנו שזה הבעת דעתו. עברו כמה ימים, היה לי עוד איזה סיפור מאוד מעניין על הסיפוח, אני לא זוכר בדיוק מה, מה זה היה, לדעתי משהו על דיון בבית הלבן על הסיפוח, ולפ... ושלחתי אותו לדסק מראש כי אני שידרתי אותו מאולפן שבו, זה לא מהאולפן הגדול שבו אתה יושב ואתה צריך או לקרוא מדף או מהראש אלא זה היה מאולפן קטן ברמת החייל ששם היתרון זה שיש לך טלפרומטר אז אתה יכול ממש לכתוב את המיל, מה שאתה רוצה להגיד זה יותר, יותר מדויק אז שלחתי את הטקסט כדי שיכניסו אותו למחשב כדי שיהיה לי את זה בטלפרומטר ואז מתקשר אליי עורך המהדורה הוא אומר לי תשמע זה אחלה סיפור וזה אבל יש לי איזה בקשה קטנה. הוא אומר לו מה הבקשה? הוא אומר תגיד אכפת לך להגיד במקום הגדה המערבית להגיד יהודה ושומרון? אמרתי לו למה זה חשוב לך? אז הוא אומר לו לא, תראה שלא חבל שהסיפור הסיפור כזה טוב חבל שהוא סתם ילך לאיבוד בגלל איזה משהו שולי אמרתי לו תגיד זה באמת חשוב לך? הוא אומר כן כן זה חשוב לי, אמרתי לו תראה אם זה חשוב לך אז אני ממליץ לך שתלך לחדר ההלבשה, תלבש חליפה ועניבה, תיכנס לאולפן ותשדר את הידיעה איך שאתה רוצה. טוב הוא לא הבין את ה... כאילו אני גם אמרתי את זה קצת בצחוק, כן? כאילו לא ניסיתי, כי ניסיתי כאילו במין חצי בדיחה להעביר את הנקודה שלי, הוא לא כל כך הבין. בקיצור נוצר מזה סקנדל נוסף ו... וכולי. וכעבור כמה חודשים אני פוטרתי <laughs> <laughs> מערוץ 13, אבל זה, זה, אני סיפרתי לכם את כל הסיפור הזה כדי להסביר לכם עד כמה עד כמה המצב הוא הרבה הרבה יותר חמור ממה ששירין סיפרה, כי היום היכולת, ושוב אני לא איזה, זה לא היה, זה, לא הבעתי איזה עמדה רדיקלית, כן? כן, לא אמרתי, לדוגמה בשידור, שישראל היא מדינת אפרטהייד שאני לא יודע מה, מפרה את זכויות האדם של הפלסטינים בשטחים, כן, על אף שזו עובדה, כן, אבל זה לא מה שאמרתי, באמת, אמרתי משהו שעד לפני כמה שנים בכלל לא, לא היה נחשב ל, ל, לבעייתי. אוקיי, ובאותו מידה אני יכול להגיד לכם כיום, היום בטלוויזיה מסחרית, בטלוויזיה מסחרית, עוד בקצב הזה, בקרוב, אי אפשר יהיה להגיד את המילה התנחלויות. אוקיי okay? אי אפשר יהיה להגיד התנחלויות אוקיי okay? אין כבר לדוגמה פעם קראו לכתב שמסקר את, ההתנח... את המתנחלים קראו לו uh, כתבנו בשטחים או כתבנו לענייני הקט... מיליני... לא אפילו לא התיישבות התיישבות זה מה שקוראים לזה היום פעם קראו לזה כתב המתנחלים אוקיי okay? היום זה ההתיישבות חלק קוראים עכשיו גם התיישבות הצעירה כן יש אבל התנחלויות זה כבר נהיה כמעט משהו שאתה לא יכול להגיד בטלוויזיה מסחרית, אוקיי? כנ"ל אגדה המערבית, הכיבוש בכלל זה... זה ביג נו נו. אז ו, ו, ובסוף עדיין הציבור הישראלי, חלקים גדולים ממנו, הציבור היהודי, אוקיי? חלק גדול ממנו, במיוחד אנשים, אני לא מנסה, לה, לא רוצה להעליב אף אחד באייג'יזם, כן? אבל בסוף רוב האנשים מעל גיל שצופים בטלוויזיה זה שכבה שנגיד אנשים בגילאי 50 פלוס. אוקיי? Okay, וזו שכבה מאוד מאוד גדולה, והם כמעט לא, כל השיח שהם ישמעו היום בטלוויזיה מסחרית, הוא, הוא שיח שהוא לא ימני, הוא שיח שהוא אולטרה ימני. תודה רבה. אתה ענית גם חלקית על השאלה הבאה שלי, איך, על הקשיים שאתם נתקלים בהם, אבל שירין, לפני שאני רוצה לשאול אותך על הקשיים שאת נתקלת בהם, את דיברת על חשיבות להביא את הצד השני. עכשיו, כמי שסיכרת, את הצד הראשון, האם את הבאת את הצד השני, כאילו האם הבאת את הצד הישראלי לצופה הערבי באותה מידה, באותו איזון, ובקצרה, כי יש לנו עוד סבב עם הקהל, מה הקשיים העיקריים שנתקלת בהם בעבודה שלך? טוב, בעניין השאלה הראשונה, האם סיקרתי את שני הצדדים, אני, מכיוון שעבדתי שעבד, עם כל מיני ערוצים ערבים וגם בין לאומים שדוברי ערבית דוגמת בי-בי-סי בערבית לפני זה הייתי באבו דאבי אחר כך הייתי גם בסקיי ניוז בערבית אז אני יצא לי לסקר את שני הצדדים דרך כלל הייתי ממוקמת בירושלים במערב העיר ירושלים אבל גם סיקרתי בתקופה מסוימת את עזה ואת הגדה המערבית אז לדעתי מה שצריך להיות הוא לסקר את שני הצדדים כמה שאפשר להיות אובייקטיבי מה שקורה בתקשורת הישראלית אני אני עצמי הצלחתי בוא נגיד ב-90% אחוז כי תמיד היה לי איפה שיש לי סיפור אה, במזרח העיר ירושלים יש לי את התגובה הישראלית למה שקורה שם אם אני מדברת על בניית התנחלות חדשה או על מאחז חדש בתוך העיר העתיקה מה שנקרא אז יש לי את הצד אפילו של המתנחלים עצמם וזה בכל הרשתות והתחנות והתח... כי אין, אין לי אם אני אובייקטיבית אם אני מעבירה את שני הצדדים אין לי מה להפסיד כי הרי כל מי שצופה ורואה את הכתבה יודע איך הוא אה, בסוף מגבש את הדעה שלו אבל יודע מפה איך זה הולך מי הכובש ומי הכבוש או הנכבש אז אה, הקפדתי כמה שאפשר אני בזהות שלי כעיתונאית אני ערבית פלסטינית אבל גם וברור שיש לי את העמדות שלי אבל ניטרלתי בשעה שכתבתי את הכתבה בשעה שערכתי שראיינתי ניטרלתי את עצמי מכל הסיפור וקשיים הזה וקשיים מיוחדים שאת קשיים זוכרת קשיים מיוחדים כל עוד אתה מסקר מתוך ישראל אז יש לך את התלות הזאת והקשר עם משרד ראש הממשלה עם לשכת העיתונות הממשלתית עם אותו כרטיס לעם, מה שנקרא תעודת העיתונאי שאנחנו מקבלים. שאם את לא מסקרת טוב אולי ייקחו ש... לך אותו? יש לך את זה, אף אחד לא יבוא ויגיד לך. מי לקחו אותו לך, שנתיים אז בסדר. הנה, יש דוגמה, אבל אף אחד לא יבוא ויגיד לך, אנחנו לוקחים לך את הכרטיס באופן כל כך ברור, אבל זה תמיד בשיחות הטלפון שאתה מקבל, למשל איך שהייתי בסקיי ניוז אני זוכרת שזה היה אולי ב2017 ותתקן אותי הסיפור של הבחור עבד אל פתאח א אותו סיפור שהתגלגל לסיפור של החייל לאור עזריה באותה שנה פשוט מאוד בחור פלסטיני שניסה לדקור חייל עם סכין נוטרל ואחרי שנוטרל והוא היה ממש ירוי והיה וידוא הריגה, סיפור של החייל שגם ראש הממשלה וגם שר הביטחון אז איווט ליברמן כולם תמכו בו וזה הגיע לבית המשפט אבל אז קיבלתי שיחת טלפון ממשרד ראש הממשלה למה את אומרת ומספרת על הבחור עבד אל פתאח א-שריף ולא אומרת שהוא ניסה ולא אומרת בהתחלה שהוא ניסה לעשות פיגוע או לדקור חייל הם רצו אפילו שאני אגיד, לפני שהוא נפטר, לפני התוצאה של כל הניסיון הזה של הפיגוע, שהוא ניסה לעשות פיגוע לפני שאני אומרת שהוא נפטר. וחוץ מזה, כאילו, הרבה דברים שאתה נתקל בהם, שגם משפיעים על אופן הסיקור של כל הסכסוך ועל התמונה השלימה שאתה מקבל. ברגע שאני מבקרת בעזה, לאחרונה, הפעם האחרונה הייתה ב-2004, אני זוכרת שמ-2005 או 2006, אחרי החטיפה של שליט, מנעו מעיתונאים בעלי... מיוני 2007? יוני 2007, אי אפשר. אז איך אני יכולה להעביר את הסיפור הזה של העזתים בתקופה שכל שנה היה לי חודש בעזה ממלאת מקום של הכתב הראשי שמה? גם בגדה המערבית, אם יש כתר, אם יש זה, אתה מנסה לדבר עם החיילים, החיילים, לא מכניסים אותך, אין לך תמונת מצב על מה שקורה שם. חוץ מדברים יומיומיים שהם ממש מקשים וכל כך שאלות, למה אמרתם ככה ולמה לא אמרתם ככה. אם אתם רוצים ראיון עם ראש הממשלה או עם השר הזה, אז עדיף ככה שתתחילו להגמיש את הסיקור ואת איך שאתם מתייחסים לדברים. למרות כך אני הקפדתי ואני מדברת על ערוצים שהם ממש הקפידו על הצד השני של הסיפור, בין אם זה התחיל עם הצד הישראלי אז אתה חייב להשלים בצד הפלסטיני וההפך הוא נכון. תודה רבה. ברק תגיד התפקיד של העיתונאי התפקיד שלכם זה לנסות במקסימום להביא סיקור נייטרלי אם יש בכלל דבר כזה או סיקור של מה שאנחנו כאן בקבוצת עיתונות של שלום תקשורת של שלום מגדירים כסיקור תומך שלום במיוחד כשהיום כמעט כל עיתונאי לא רוצה להגיד שני כמעט כל עיתונאי ראשון מואשם שהוא מסקר או מפרשם מתוך פוזיציה <coughs> תראה, דבר ראשון, אני חושב שאני באופן אישי, דעתי, שאין דבר כזה אובייקטיביות. אין, אני לא מאמין בזה. זה כל, כל בן אדם שיש לו דופק הוא לא אובייקטיבי. מה אובייקטיבי זה הבקבוק, זה אובייקטיבי, השולחן אובייקטיבי, הרצפה אובייקטיבית. בני אדם הם לא אובייקטיביים. ועיתונאי לא צריך להיות אובייקטיבי גם, כן? עיתונאי צריך להיות הגון. זה, זה בעיניי העיקרון. עיתונאי צריך לדייק בפרטים, עיתונאי צריך לתת ביטוי לכל הגורמים הרלוונטיים לנושא שהוא מסקר, אבל אובייקטיביות זה, אובייקטיביות היא לרוב בעיניי איזשהו משהו שמשתמשים בו בניסיון לקעקע סיפור עיתונאי, אוקיי? שיש סיפור לא רוצים להתמודד עם העובדות כן אז אומרים זה לא אובייקטיבי זה לא מאוזן כל מיני דברים כאלה כן לדוגמה היום זה כמו שהיום בטח שאתם רואים במהדורות החדשות או בתוכניות הראיונות בכל תוכנית בסוף התוכנית תמיד תהיה תגובת הליכוד נכון ראיתם את זה לא משנה מה קורה, לא משנה מה שודר, לא, לא משנה אם התגובה קשורה למה שאמרו או לא אמרו, למה איזון, כן עכשיו מה איזון, זה לא קשור, בן אדם מדבר על משהו, התגובה שלחו אותו עוד לפני שהוא דיבר מקריאים בסוף את התגובה, דקה שלמה היא על המסך מקריאים אותה וזה, זה, זה מה שנקרא, ואז למה זה, כי, כי אז אם לא נעשה את זה יגידו שאנחנו לא אובייקטיביים, אוקיי אז אני אומר, אין, זה, זה, זה בסוף בעיניי הטיעון על אובייקטיביות הוא טיעון שנועד לקעקע, לקעקע אה, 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 סיפורים וביקורת. אה, עכשיו אני חייב להגיד, יש לי לשאלתך על אה, מה עיתונאים צריכים לעשות ובמיוחד בהשוואה נגיד סתם הכתבה שראינו פה אני חייב להגיד שכשאני ראיתי את הכתבה הזאת אני באיזשהו מקום אה, אה, הרגשתי קצת אה, תחושת ייאוש לגבי עצמי אני לא יודע אם אתם גם מרגישים את זה כי הכתבה הזאת היה בה משהו נורא נאיבי ולא אני לא אומר את זה לרעה היה בזה משהו נורא נאיבי לטובה ואני אמרתי כאילו אני כבר 15 שנה במקצוע הזה ואני כאילו הסתכלתי על זה אני כאילו לא הבנתי מה, מה אני, במה אני צופה אני כאילו אני אמרתי זה כאילו זה באיזה מין זה כאילו בפלנטה זה כאילו בפלנטה אחרת כן אני נגיד כזה דבר בשום Uh, uh, אני חושב שעוד פעם לפחות אני יכול להגיד על עצמי אני הפכתי להיות כל כך uh, ציני ואולי uh, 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 מיואש ש, שאני כאילו הסתכלתי על זה ואני אמרתי מה מה על, על מה הם מדברים כן אבל שוב אני לא אומר את זה כביקורת אני אומר את זה דווקא כאילו כי אני אומר את זה ביקורת על עצמי uh, אבל אני חושב שבסוף הדבר הדבר העיקרי כן שהוא בעיניי את מה שתמיד חשוב וזה קודם כל סקופים זה בעיניי הדבר האולטימטיבי שבלעדיו אין עיתונות והתקשורת הישראלית גם בהרבה מקרים כבר שוכב... הסקופים לא שולטים בכם למעשה בנרטיב שאתם אמורים להציג מי שנותן את הסקופ הוא בדרך כלל מי שנמצא באזור קבלת ההחלטות לא, זה נכון, אוקיי? זה נכון, לא עוד פעם גם עוד פעם מה זה סקופ? סקופ זה לא אה, לשדר חמש דקות לפני ההודעה לעיתונות את התוכן של ההודעה לעיתונות סקופ זה לא אה, יש אני אספר לכם פרקטיקה שקורית בלפני מהדורות חדשות קוראים לזה סיפורי רבע לשמונה אה, זה אומר שהדובר של ראש הממשלה או, של, או שאיזה פוליטיקאי או איזה שר מתקשר לכתב שזה גם לא כזה מעניין אותו מי הכתב כל עוד הוא איזה כתב שנמצא באולפן והולך להיות עוד רבע שעה במהדורה ונותן לו איזה משהו זה נשמע נורא טוב הכתב כאילו כרגע כאילו קיבל כותרת יש לו אחרי השיחה כי השיחה היא ברבע לשמונה כן אז נשאר נגיד איזה שבע דקות לבדוק את העניין הזה אם הוא נכון או לא נכון ואז אתה גם צריך לדבר עם העורך כדי שייכנס שיספיקו להכניס את זה לכותרות זה המון עניינים טכניים דברים כאלה ולכן אתם רואים הרבה פעמים תראו בתחילת המהדורות אייטמים אם אתם רואים בתחילת המהדורה אייטם שלא הופיע בכותרות המהדורה אבל הוא הראשון במהדורה תדעו לכם שזה שיחה שהכתב קיבל ברבע לשמונה מלשכת ראש הממשלה או מאיזה פוליטיקאי או מדובר צה"ל או מאיזה משהו כזה וזה וזה אתגר כן כי א' רוב הפעמים הידיעות האלה הם חרטא אוקיי הם או ספין או שקר אבל אתה לא כאן בבוקר מרגיש שהתפקיד שלך זה להביא סוג אחר של תקשורת תקשורת שמקדמת שלום לעומת תקשורת שרק מנציחה את השיח לא, המפלל אבל שאלה מה זה שאלה מה זה מה זה לקדמת שלום כן זה, זה נורא אה, אני, אני אגיד לך כזה דבר אני נגיד דעתי האישית כן אני אה, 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 רואה ב, גם בעבודה שלי בעיתונות אני חושב שאחד העקרונות שלאורם אני עובד, וזה דעותיי אישיות, אני נגד הכיבוש, אוקיי? עכשיו, אז, אז לא יודע, זה, זה שאתה מסקר את, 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 את הכיבוש וזה, אתה, אתה מנציח את הסכסוך או אתה עושה, אה, אה, מקדם שלום? אני לא יודע, כן? אני אתן לכם דוגמה, אני... אה, בקצרה. סיקרתי עכשיו את כל הסכמי אברהם, כן? עוד לפני, לפני הסכמי האברהם, עשיתי שתי סדרות של כתבות בטלוויזיה על מדינות המפרץ. כן? עכשיו אני לא יודע, אני יכול, אני יכול להגיד, לך, להגיד לך, הרבה אנשים שיגידו וואו זה עיתונות שלום, כי זה הכיר לציבור הישראלי מה קורה במדינות האלה, ואני יכול להגיד לך על הרבה אנשים שאמרו אה אתה שירצת את הדיקטטורים של המפרץ ואת ביבי ואת הטייקונים בעסקאות הנשק שלהם. אתה יודע בסוף זה מאוד בעיני המתבונן ולכן בעיניי הדבר היחיד שחשוב, כן היחיד, זה... מה? זה התפרנס. אה לא התפרנס תאמין לי תאמין לי מי שרוצה להתפרנס שלא הולך לעיתונות אני כבר אומר לכם מי שרוצה להתפרנס לא לעיתונות יש המון מקצועות אחרים תאמינו לי אני אני עוד דבר קטן אני רוצה לספר אפרופו זה הייתי בצבא ב-8200 כל החברים שלי באקזיטים, בזה, מסתכלים עליי כאילו אני משוגע, לא מבינים מה אני עושה. כן, אני בקושי חי והם באקזיטים. אז לא, מי שרוצה להתפרנס, לא ללכת לעיתונות. אבל, אבל אני רק אומר שבסוף הסקופ זה הדבר בעיניי, זה הדבר המזוקק ביותר של להיות עיתונות. אם אתה מביא סקופים, אם לא, בעיניי זה, זה, זה סתם. תודה ברק. <תודה> שירין אני עד לא מזמן הייתי העורך שלך אז בואי תגידי משהו הפוך מברק. טוב קשה לי קשה לי לענות לשאלה בעניין תקשורת שמקדמת שלום אני לא בדיוק כאילו לא בדיוק מבינה ש התפקיד שלי הוא להביא שלום או לקדם שלום כי תפקידם של מקבלי ההחלטות הוא לדבר ולהביא לנו שלום בסופו של דבר ותפקידנו להעביר את מה שקורה תוך כדי השיחות וגם לפני ואת הסכסוך. תפקידה של תקשורת לדעתי היא לדבר את האמת איך שהיא. זה הכי חשוב להעביר את האמ... האמת לציבור בלי לקשקש ובלי לטשטש. לכל לתשטש. צד יש את האמת שלו. לכל אז שני הצדדים כי אנחנו אין לך כאילו הציבור ציבור הצופים המאזינים הוא ציבור מאוד חכם והוא יכול לקלוט איפה הוא שמע את הדבר הנכון כי הסכסוך התחיל בעניין של כיבוש מדינה אה, אה, לעם בעצם ואתם קוראים לזה שטחים אבל זה הגדה המערבית עזה מזרח ירושלים והכיבוש התחיל אפילו לפני זה ב48 אז אני לא חושבת שעם כל הנרטיבים שיש אנשים שלא מבינים שיש כיבוש אם אתה מעביר את שני הצדדים וכמובן לפי הסיפור ולפי ההקשר באמת שלך באמת של השטח אז אתה מגיע וחשוב מאוד העניין שדיבר עליו רביב אני רק סכימה. רוצה להגיד אתה אמרת מקודם עלי שלכל צד יש את האמת שלו כן אני חייב להגיד שאני דווקא אני זה נהיה נהיה מן טרנד כזה להגיד יש לי את האמת שלי אבל יש דברים שאין לכל אחד את האמת שלו. אתה יודע, יש, יש הרבה דברים, ש, ואני חושב שזה התפקיד שלנו, כן? לפעמים לבוא ולהגיד לא, אין כל צד את האמת שלו, זה מה שקרה. כן? אז, ויש, אז... ויש, ויש המון מקרים כאלה, אגב, בשני הצדדים, כן? נגיד שאלו אותי זה, באיזה ריאיון, שאלו אותי מה אני חושב על בית הדין בהאג, על ההחלטה, והאם... <laughs> והאם באמת ישראל ביצעה פשעי מלחמה אז זה נורא הצחיק אותי <laughs> כי יש בשאלה הזאת איזה משהו כאילו כל כך מנותק מהמציאות כאילו זה ואני לא ידעתי איך לענות בלי ש... להעליב את לא רוצה להעליב את השואל אבל זה היה מוזר ואז אני אמרתי איפה אתם כאילו איפה אתם חיים למישהו יש ספק שבמאה השנים האחרונות שני הצדדים ביצעו פשעים נוראים אחד נגד השני כאילו איפה אנחנו חיים אנחנו כאילו יש פה איזה מין חיים באיזה באיזה מין עולם מנותק כזה שברור ש... לא אין אין זה ברור יש פה פשעים נוראים שכל צד ביצע נגד הצד השני כן ולכן בהרבה מאוד דברים אין אה, אמת שלי ואמת שלך יש מקרה שאם אם מישהו ביצע פשע הוא ביצע פשע אין זה לא זה לא כאילו שמישהו אחר יגיד כן אם מישהו הלך ו... אה, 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 בוא נאמר כאן אלאור אזריה כשהוא ירה במחבל המנוטרל אז אין לו את, אין לו את האמת שלו לא הוא, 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 הוא הרג בן אדם שהיה על הרצפה <אח> אין את האמת שלו כן? גם בית המשפט קבע שאין את האמת שלו במקרה הזה כן? ולכן אני אומר בעיניי זה כל כך דבר אותו דבר אגב שגם לא יודע מה מחבל מתאבד הולך עושה פיגוע התאבדות ואז יבוא מישהו לא היה לו את האמת שלו לא, לא, הוא עשה פיגוע התאבדות, אין, זה לא... ולכן אני אומר, יש איזה נטייה כזאת לאחרונה בתקשורת לעשות באמת שזה מין אייטמים מלאכותיים כאלה שעושים איזה מין, במקום שעיתונאי יבוא, יבדוק מה קרה, מה העובדות, כן? יש הרבה אייטמים, פשוט אפשר לברר מה היו העובדות ולהציג את העובדות אז במקום זה הולכים ואומרים, אוקיי, מה אתה אומר, מה אתה אומר? שמים אייטם כזה שהצופה ישפוט לא, זה לא התפקיד של עיתונות שהצופה ישפוט תודה ברק אז לצורך השידור ברק אני אחזור לשאלה, עמנואל שואל למה אף אחד לא מעז להעלות שאולי הפרדיגמה של שתי מדינות כבר לא וייבל, אין לה זכות קיום. א', אין לה זכות קיום, כן, זה לא, אין, אין, מה זה, נגמר שתי מדינות, זה לא, זה אנחנו כאילו, אני לפחות אומר לכם דעתי האישית, שוב אני הייתי מאוד רוצה שזה יהיה, כן, אבל אני מציאותי, זה, אני עכשיו כאילו ב... לדעתי תוך כמה שנים הדבר שיהיה צריך להילחם עליו זה שוויון זכויות, לא... כי זה פשוט עוד פעם, אני מאוד הייתי רוצה שיהיו שתי מדינות, אבל לא יהיה. ולמה אתה שואל אבל עכשיו... שוויון זכויות משני צידי הקו, אתה אומר, לא בתוך ישראל. לא, שוויון זכויות לכולם, מה זאת אומרת, ברור. לא, זו מדינה אחת, מה זאת אומרת? שוויון זכויות לכל מי שבמדינת ישראל, בין הירדן לזה, מה זאת אומרת? לא יהיו שתי מדינות. אני עוד פעם, אני אומר את זה בעצב, כי אני מאוד הייתי... תתחיל מלחמה על השם אחר כך. מה? תתחיל מלחמה על השם התחיל מלחמה על הרבה דברים אחרים עוד לפני השם אבל, אבל אני אגיד עוד פעם ברמה של התקשורתית שואל למה זה לא מעניין אני, אני אגיד לך את זה, זה את האמת ואני עוד אחד שזה מעניין אותו דוגרי זה לא מעניין כאילו אני, אני באמת אני אומר לך את זה לא, לא כדי ל, לא, אני, אני לא כדי להעליב אני לא זה, אלא כי, כי זה, שמה, זה, זה כבר פשוט פחות מעניין תקשורתית כאילו אני אומר לך את האמת זה נגיד אני לא לא הייתי עושה על זה אייטם זה, זה פשוט בסוף אני מסתכל על מה אני חושב שהוא זה במיוחד אגב למה לא הייתי עושה על זה אייטם כי אני יודע שהפוליטיקאים בשני הצדדים נכון לעכשיו לפחות הם פוליטיקאים של סטטוס קוו ולכן הם, זה בכלל נושא הזה לא מעניין אותם הוא לא על סדר היום לא של הפוליטיקאים ולא של הציבור ולכן פשוט אני ברמה התקשורתית שאני אומר לעצמי אוקיי זה אייטם או לא אייטם בשבילי זה לא הייתם. אבל שירין את היית קרובה לזרמים פוליטיים את מכירה זרמים פוליטיים שכן היו רוצים לקדם את הנושא של מדינה אחת וזה אף פעם לא תפס מקום בסיכור קודם כל כי אנחנו הולכים לשם מלא אז אין מה לסקר <laughs> התקשורת דיברתי בהקדמה שלי שהתקשורת עצם שהיא לא מסקרת את תוכן הסכסוך אז כנראה שהיא מעלימה את האמת מהציבור ואז זה, זה יוצר או פיצוץ מבחינת האירועים הביטחוניים או שאנחנו בדרך למדינה דו-לאומית ואין מה לעשות האמת ש... גם אפילו שדיברת שאתה מקדם את הרעיון הזה או חלק מקבוצות שמקדמות אני מכירה הרבה גם בחברה הערבית שאנשים מאמינים ברעיון הזה אנשים מאמינים שאנחנו כן הולכים לשם לפי התוצאות בשטח לפי הגיאוגרפיה שעכשיו נוצרה בשנים האחרונות אין מה לחלק ואין מה ללכת לשתי מדינות אבל האמת שאתם גם לא מסודרים בצורה כל כך אטרקטיבית ש... תשכנע את העורך, כן, כמו שאמר ברק, שזה אייטם מעניין, חשוב, לא פותח מהדורה, כן, אבל אפילו בתוך המהדורות. גם זה, אם אתם חושבים שזה מה שאתם רוצים, אז צריכים קצת לעבוד על זה. תודה שירין. ולבת בר המזל, שאלה אחת. אני אתן לה את המיקרופון. אני שואלת, מעצם היותכם עיתונאים, ובהנחה שאתם עושים את העבודה שלכם בהגינות ובמסירות אז אתם מחויבים לסוג של אה, איזון, אה, החלה של שני הצדדים וכל מה שמקודם גם את וגם ברק אה, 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 תיארתם אבל אני שואלת האם בסוף בקצה הסיפור, בקצה האירוע, בקצה הסיקור יש רגע שאת אה, אה, נמצאת באיזושהי אה, דילמה פנימית מה הכל שאת רוצה לתת מה הדבר שתדגישי הרי מלכתחילה את מסקרת כעיתונאית דברים שבסוף את צובעת אותם בצבע שלך את נותנת להם או שלך אתם נותנים להם את המימד האישי שלכם ולכאורה הם עוברים איזשהו פילטר איזוני אבל איפה זה פוגש את הדילמה האישית שלכם עם הזהויות הפרטיות שלכם שירים? תקשיבי זה לקח אותי למקומות כל כך לא, שלא ציפיתי להגיע אליהם כל רגע שהגעתי למסקנה שאני לא יכולה יותר או שאני אולי כן לוקחת את האישי יותר מדי לכיוון בעבודה שלי זה, זה כואב זה מאוד מעייף גם זה מבחינתי אני גם כאימא כאישה זה מאוד קשה לי היה לפעמים להיות במקום הזה במיוחד כשאני סיקרתי דברים כל כך, אירועים כל כך מסוכנים, אירועים כל כך שהם מבחינה אחת מסוכנים לי גם אישית mm -hmm. כשירין, כאימא, שיכול להיות שאני לא חוזרת הביתה לילדים שלי, אבל גם לי כפלסטינית הרגשתי שזה לוקח אותי באיזשהו מקום להיות יותר עם ה... עם הנרטיב שלי אבל בכל רגע שהגעתי למצב הזה הייתי מקבלת החלטה שונה פעם שאני עוזבת את הטלוויזיה לתקופה מסוימת או את השטח כשעברתי לעבוד אצל עלי במערכת של עלי ב-i24 news בערבית פעם אחרת לקחתי חופש קצת יותר, כאילו, בדרך כלל אני לוקחת שבוע, אז לקחתי חודש ולא הייתי בטוחה שאני חוזרת למקצוע הזה כי הוא מעמיס עליי יותר מדי ו... כי אני רוצה להגיד את הדעה שלי ולהביע את הדעה שלי ולהיות עם האנשים שאני מאמינה שזה הסיפור שלי, זה הנרטיב שלי וזה הסיפור האמיתי ואז למה שאני אקח בכלל את הצד השני? הגעתי לכל מיני מקומות כאלה אבל בכל פעם אני הרגשתי חייבת גם לעצמי וגם לדרך וגם למקצוע כי אחרים אולי יעשו את זה בצורה אחרת שהיא לא, לא הוגנת תראה, אני אענה לך, אני אנסה להגיד משהו שהוא קצת אישי וגם אני, עוד פעם, אני מניח שכשאני אגיד את זה אז עלי ושירין יסתכלו עליי, כאילו יגידו מה הוא מקשקש בשכל, כאילו איפה הוא חי, האיש הזה מנותק לגמרי אבל זה באמת ככה אני מרגיש, כי זה החיים שלי, כן? אני לא מנסה להיות מישהו שאני לא, כן? אני אומר לכם את זה. אני היום מנסה אני קצת במין סיקור עיתונאי אסקפיסטי, אוקיי? כלומר אני, אני די, די מתחיל לנתק את עצמי מה, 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 מהרגש או, מה, או מהחיבור לסיפור. אני היום ממקד את עצמי בעיקר בלהביא סקופים ברמה כמעט קרה של ריגוש של ריגוש הישגי כזה, כן של כמו סתם מישהו שרץ מאה מטר רוצה להיות ראשון בריצת מאה מטר לא כל כך אכפת לו באיזה קבוצה הוא, באיזה נבחרת הוא, כן מה כשהוא עומד עלה, על הבמה מקבל את המדליה לא כזה אכפת לו איזה דגל מתנפנף מלמעלה, כאילו אז אני, ד, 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 אני בעיקר בגלל שאני מרגיש שלאנשים מהסוג שלי אה, הולך להיות בשנים הקרובות כבר לא יהיה להם מקום פה אני ככה אני מרגיש כן זה עוד פעם אני יודע שאני אגיד את זה אז כאילו עלי ושירין איפה אני, יפו... אני חייב עוד פעם אני חושב שיש פחות ופחות מקום אני אומר עוד פעם אני חושב שאנשים כמוני מהדור שלי ש... וצעירים יותר כן ממני שהם חילונים ליברלים תל אביבים שמאלנים אשכנזים אין לה, לא יהיה להם מקום בסיקור של קור אה, פוליטיקס אה, בכלי תקשורת מסחרים גדולים בישראל זה נגמר ורק כדי okay. לחזק את מה שברק אומר שימו לב לתמורות הדמוגרפיות שקורות בזהות של הכתבים של הפרשנים שנכנסים ונכנסו בשנים האחרונות לתקשורת בעיקר לערוצי הטלוויזיה שלי. כן שאני... אז אני אומר עוד פעם זה נשמע בטח שאני כאילו עוד פעם כי זה עוד ואני עוד במצב טוב כן כאילו אני עוד במצב טוב למה כי אני, אני לא ערבי אם הייתי ערבי בכלל חבל על הזמן למרות שהתחיל להיות עכשיו קצת טרנד כן אני לא יודע אם אתה שמים לב יש מתחיל להיות קצת טרנד של ערבים בתקשורת אני לא יודע אם זה <תקשורת> לא אז זהו אז <תקשורת> אני לא יודע אם <תקשורת> זה <תקשורת> <אח> יכול להיות, אז זה יכול להיות, אבל זה מתחיל איזה טרנד, אז זה היה לפחות אה, זה, אבל מה שאני אומר זה שאני כאילו ששאלת כאילו איפה זה, אז אני, אני פשוט מנסה, אני רוצה להיות זה שמסיים ראשון את הריצת 100 מטר, לא אכפת לי איזה, אחרי זה באיזה נבחרת אני נמצא. תודה רבה. בכל מקרה אני רוצה להציע שזה אצלנו בטלוויזיה של ראשי. יש לך אחד התמריר? תודה רבה לכם על ההקשבה. תודה.